רואי, תראו, תראו. תראו, בא הכופר לפה, בא הכופר לפה קנות ירק. זה מה שמו שקונה ירקות, לא אכפת לו באיזה מחיר. תראה לאן הגיע. קונה ירקות. לא אכפת לו, מעלה את כל המחירים בכל הארץ, את הדלק, את החשמל, את המים, עושה כל מה שהוא רוצה. מעלה את לא התקרבתי, לא התקרבתי, אחי, לא התקרבתי. אתם רואים אותו? למה אחי? בעל החנות מסכים לי. בוא תגיד בעל החנות שסלק אותי, אני אלך. סתובב, סתובב, יא כופר, סתובב. שונא אנשים, שונא יהודים. תעלה את כל המחירים, תגזור קופונים. אם בעל הבית תגיד לי, לך, אני אלך, אתה לא תיגע בי. בעל הבית פה, מה שיגיד לי אני אעשה. תביא משטרה, כן. אני לא פרקעתי בכלום, אני קונה ירקות. אני יכול לקבל שקית? תראו את הכופר הזה, תראו. אפשר גם לקבל שקית, אדוני? איפה בעל הבית? בא לקנות ירקות. יגיד לו, מאה, מאתיים, לא אכפת לו, מקבל 50,000 על חשבוני. אני משלם את המיסים, הוא מקבל 50,000. תראו אותו, תראו. שם מסכה, תראו אותו. תראו. אני אתרחק, אני לא אתקרב אליו, מה פתאום, אני לא אתקרב, חס ושלום, לא אתחיל איתו, תראו את הכופר הזה, תראו, תראו, ליברמן, אחרה.